מכירים את כל האנשים האלה אומרים, אחי, תחיה את הרגע. אז אתמול הגיעה אליי אישה כזאת, בת 55, קיבלה ירושה דירה מאימא שלה שנפטרה. הלכה, קנתה דירה, נשאר לה עודף, ופשוט חיה את הרגע. ובזבזה 20-25 אלף שקל בחודש, טסה לחול ונהנתה, ומה שנקרא חיה את הרגע. והיא הגיעה אליי עכשיו כשנגמר הרגע. הרבה רגעים נגמרו. ועכשיו היא בקושי כלכלי, קצת כמו שקורה לכל מי שזוכה בלוטו ופתאום יש לו סכום גדול, לא יודע אם אתם יודעים, אחוז גדול מהם בסוף פושט רגל. למה? כי אם אתה לא מתכנן לא רק לחיות את הרגע, אלא גם לחיות את העתיד, אז אתה לא מייצר לך שום עתיד, ומה שנקרא גם אם נשאר לך 500,000 שקל, זה נגמר מהר מאוד, תוך שנה, שנתיים, הלך הכסף, ואם לא בנית ותכננת מה אתה עושה אחר כך, אז אתה אחר כך מצטער מאוד על כל הרגעים האלה שממש נהנית, ואתה בכלל לא נהנה ב-30 או 40 שנה הבאות. אז כן, אני מאוד בעד לתכנן את הרגע, ולא רק לחיות את הרגע, ולתכנן גם את העתיד, כי רק כך אתם באמת תוכלו להבטיח את העתיד שלכם. אני חי את הרגע כל יום, כי מה שנקרא אנחנו מתים פעם אחת אבל חיים כל יום. לעומת זאת, אני יכול להגיד לכם בוודאות שאני תמיד מתכנן קדימה ומסתכל איך אני דואג לחיים שלי. לשנה הקרובה, לחמש שנים הקרובות, לעשר שנים הקרובות ולפנסיה שלי. אז חברים, תדאגו לעצמכם ולא רק לחיות את הרגע, אלא לתכנן. מקווה מאוד שהטיפ הזה עזר לכם. אם כן, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ היוטיוב שלנו, חפשו יוץ עסקים שני יהודים, תראו אותי שם עם מעל 3,000 טיפים מחכה לכם. אז תייגו אנשים שחיים את הרגע וחושבים שאין מחר, ותזכירו להם שהוא קיים. ביי ביי.